עוד תצלומים דמיוניים. אדם זקן מסדר מחדש את הספרייה שלו. זוג שוכב במיטה, על גב, וחולק סיגריה. שחיין על המקפצה קולט בזווית העין אווירון. אב מספר לבנו לפני השינה. תאר לעצמך, אז הפיל הפך לאש לילה. אדם זקן מסדר מחדש ספרייה, וכבר אינו זוכר מדוע. על רוב החלונות בעולם זולגים ורידי גשם.